ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרה אורחות צדיקים. זה בעצם היום השיעור האחרון לפני הנסיעה שלי לארץ, לארץ הקודש בעזרת השם. הפעם הבאה שיהיה לנו שיעור יהיה בעוד חודש בעזרת השם. זה המסע הזה שאני עכשיו עושה לארץ, ייתכן מאוד שזה האחרון שאני נוסע, לפעם האחרונה שאני נוסע להרצאות. ננסה, איך אומרים, את מה שנשאר מהכוחות החודש הזה, איך אומרים, לתת אותו לקראת אלול. אולי ניגאל ולא נצטרך יותר שיחות מוסר. אמן. שבוע שעבר דיברנו בעניין הכעס, שזה דבר שאין אדם כמעט שלא צריך אותו. חייבים להתגבר על הכעס, כי כל הכועס הוא כאילו עובד עבודה זרה, זה לא פשוט. היום אנחנו נדבר על משהו אחר, זה נקרא דבר שעדיין לא דיברנו עליו, זה נקרא, מי יודע מה, מה השעה הרבה שבא. דיברנו פעם שעברה על כעס ועל רצון, והיום אנחנו מדברים על קנאה. קנאה. יש מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שיש יום בחייו שהוא לא מקנה? בכלום? לא במכוניות, לא בבגדים, לא בתכשיטים, לא בכסף, לא בחוכמה של מישהו. בשום דבר הוא לא מקנה. בזכויות. כמעט ובלתי אפשרי למצוא שאדם יעבור יום בחייו מבלי לקנה במשהו. באמת זה צריך להבין את זה. אז הקנאה היא ענף שיוצא מאיזה מידה רעה? מן הכעס. אם הייתם שואלים אותי, אם הייתם שואלים אותי, אני הייתי אומר הפוך. הייתי אומר שהכעס יוצא מן הקנאה. אבל שיש מחלוקת ביני לבין אורחות צדיקים, על מי עלינו לשמוע? האורחות צדיקים, והוא עונה, אומר הפוך מה שאני חשבתי. מה הוא אומר? הקנאה היא ענף מן הכעס. זאת אומרת, כעס זה עץ, אחד הענפים שלו זה קנאה. אני חושב שאנחנו בעצם מתכוונים לאותו דבר, רק הוא אומר שהכעס זה במחלקה של קנאה. מקנאה יוצא הרבה דברים. אחד הדברים שיוצא מקנאה זה כעס, לכן זה נקרא ענף מן הכעס. ואין אדם נמלט ממנה. אנחנו רואים שכל בני האדם נמשכים איש אחר רעהו. כאשר הוא רואה שחברו קונה איזה קניין מענייני העולם, מכונית, מאכלים, סוסים, כל אחד וזמנו, כן? בגדים, בונה בית, או מאסף ממון, מיד האדם גם כן רוצה. מתחרים, כולם מתחרים, תחרות. כמו בריצה, מי יגיע ראשון? מי יהיה הכי עשיר? מי יהיה הכי עשיר? וזה מה שכתב שלמה המלך בקהלת, פרק ד', פסוק ד', וראיתי את כל עמל ואת כל כישרון המעשה, כי היא קנאת איש מרעהו. כל ההתקדמויות בעולם, מה שמניע אותם זה הקנאה. אז קנאה זה טוב או רע? אני לא מבין. נגיד מדען אחד ראה שהחבר שלו בבית ספר לרפואה, מדען אחר, פיתח איזה תרופה והוא הולך להתעשר. מיד נכנס לו חשק, הוא גם כן התחיל לעבוד, לעבוד ימים ולילות, פיתח גם הוא תרופה. אז גם הוא התעשר. אז העולם הרוויח או הפסיד? הרוויח, לא. עכשיו יש שתי תרופות. תרופה א', תרופה ב'. מה גרם שתרופה ב' ירדה לעולם? הקנאה. הוא ראה שהחבר שלו מהבית ספר התעשר, והוא עדיין סתם, אין לו כלום. גם כן הוא אמר, מה, אני פחות ממנו? התחיל לעבוד, לעבוד. אותו דבר בבתים. הרבה פעמים איזה אח אחד קונה בית, מיד אשתו של אחיו, מה משה, אתה פחות ממנו? אתה עזרת לו, תראה איך הוא התקדם ואנחנו דורכים במקום. לא, הוא הרפתקן, הוא אוהב לקחת הלוואות, אז מה, גם אתה תהיה ככה. לא, אני לא אוהב להסתכן. היא מחממת אותו, ואז נכנס לו קנאה, וגם כן הולך מלווה, וגם קונה בית, ובסוף הוא גם התקדם. אז אשתו תמיד אומרת לו אחרי 20 שנה, אל תשכח בזכות מי התקדמת. כן? מה הפירוש? אם לא אני הייתי דוחפת אותך, עוד היית עד היום סבל בשוק.
אז זה אמת. הקנאה גרמה שהוא ייקח סיכונים. לפעמים זה נגמר הפוך, הוא אדם פושט רגל, יורד לרחוב, כן. ואז היא אומרת, לא שזה בגללו. אז זה יהיה באשמתו, כן. כי אתה לא יוצלח, כן. הקנאה מביאה לידי חימוד. אדם חומד, הוא רואה דברים, הוא חומד אותם. אך, הלוואי שלי היה כזה, חבל שלי אין. למה לא כן ולי לא? כל הרגשות האלה, זה חימוד. כי כשהאדם אינו נותן על ליבו מה שיש בידי אחרים, אז אינו חומד. אם אדם לא אכפת לו מה יש לאחרים, זה לא מעניין אותו. הוא לא בודק, הוא לא מרחל, הוא לא שומע רכילות, הוא לא בא לא שם לב אפילו איזה אוטו אנשים נוהגים. כלום לא מעניין אותו. אז אף פעם אין לו קנאה וחמדנות. התורה אומרת, בשמות חף פסוק י' ד', לא תחמוד אשת רעיך, וכל אשר לרעיך. והאדם אשר החמדה עליו קרוב לעבור על עשרת הדיברות. הרי אחד מהדיברות זה לא תחמוד. יש שאלה מפורסמת, מה ההבדל בין לא תחמוד ללא תתאווה? מה ההבדל? לא תחמוד זה כשאתה חומד שיש משהו למישהו, אבל לא תתאווה, it could be for nothing. You just desire it. לתאווה זה דברים שאתה רואה שיש. זה אותו דבר לכאורה. שומעים? טוב. החמדה והקנאה הן מקלקלות מאוד. זה מה ששלמה המלך כתב במשלי חף ג' פסוק י' ז' בני אל יקנה לבך בחטאים, הכוונה באנשים שחוטאים, כי אם ביראת השם כל היום, תקנה רק באנשים עם יראת שמיים. לעולם אל תקנה בחילונים. לעולם. לא משנה כמה עשירים הם. לא משנה כמה התואר שלו, ראש ממשלה, דוקטור, לא יודע מה, שופט בבגץ, לא משנה מה. כדורגלן מפורסם, איזה דוגמנית, לא יודע מה, כל אחד והדמיונות שלו. לעולם. לא משנה כמה האדם יהיה מוצלח מבחינת יופי וכישרון וכסף וכל מה שתרצה. לעולם אין מה לקנא בו. למה? הוא מחלל שבת. ביום שהוא שווק חיים, מתחילים הצרות שלו לנצח נצחים. מה יש לקנות באחד כזה? אדם שעכשיו נופל בבניין של 100 קומות ובאוויר הוא בינתיים אף כמו ציפור. אבל כל בר דעת יודע שבדיוק עוד חצי דקה הוא יתרסק ולא יישאר לו עצם אחת שלמה בגוף. והוא בינתיים בקומה 80 וירד ל-60 ול-40. וצועקים אותו, איציק, מה עניינים שם למעלה? בינתיים, הקשמתי את החלום. מה היה החלום שלך, איציק? להיות צנחן, לעוף. להיות נשר. לטייל בעולם. בינתיים הכל נראה יפה, כי הוא שותה, אין לו הרבה שכל, אז הוא קופץ, הוא לא מבין מה יקרה לו עוד מעט. ומי שיש לו שכל, והוא יודע איך זה ייגמר, אז הוא יקנה בו. אפשר לקנא באדם שהוא עכשיו ברגע לפני ההתרסקות הסופית שלו, אבל מי שלא מבין, מקנא. אתה ברצפה והוא למעלה, הוא עף. מי לא היה רוצה לעוף? יש אדם שאם היו אומרים לו עכשיו תבחר, אתה יכול עכשיו לעשות ככה עם הידיים, ואתה עף לאן שאתה רוצה. אין תנועה, אתה לא צריך בפקקים, תעשה ככה ותעוף כמו ציפור. כיף, אוויר. ביום של חום, אתה לא צריך לסבול, אתה נוחת על הבניין, ישר לקומה אחרונה, יורד למעלית, לא צריך לעבור. חיים של ציפור. אז מי לא היה רוצה? כולם היו רוצים, אז אתה מקנה בו. אבל שאתה יודע איפה הוא הולך להתרסק עוד רגע, אז מה יש לך לקנה בו? זה מה שכתב שלמה המלך. אלא אם כן, כמובן, הם יחזרו בתשובה, מחללי שבת. ואם הם מחללים שבת... והם נפטרים מן העולם, אלא אם כן הם היו ממש תינוקות שנשבו, שלא שמעו שום תורה, לא יודעים כלום מהחיים שלהם, לא לימדו אותם אפילו כלום, מה זה בסיס של יהדות, מה זה שבת, לא ראו דתיים, לא ראו רבנים, לא שמעו שום דרשה, שום דיסק, שום כלום, גדלו בסיביר, לא יודע איפה, באיזה קיבוץ, שכוח אל, אז מתחשבים בהם בשמיים. אומרים, מסכן, הוא גדל כגוי, אין לו שום בסיס מינימלי.
אבל רוב האנשים, כולנו יודעים, יודעים, גרים עם דתיים בבניין, שומעים, רואים, שומעים רבנים, שומעים, רואים דיסקים כל פינה, אין יום בעיתונים החילונים שאין איזה כתבה במדור יהדות, כל מיני דברים. זאת אומרת, אנשים יש להם מספיק כלים כדי להבין, יש לעולם בורא, ועם ישראל הוא מיוחד, והוא קיבל את התורה, ויש רבנים, ויש אמת, וכל הזמן שומעים על זה, ומדברים על זה, והוא רואה בשבת אנשים שלא נוסעים באוטו, והולכים לבית הכנסת, והוא ביום כיפור הבתי כנסת מלאים בלבן. הוא יודע. שהוא לא יודע כל הלכה, ודאי, אבל הוא יודע את הבסיס. לא אכפת לו בכלל. אז מה פתאום תינוק שנשבע? מה הוא יגיד? אני לא ידעתי שיש כזה דבר שבת, לא ידעתי שיש אל, לא ידעתי שיש כזה דבר תורה, יהדות. אם באמת תחבר חילוני למכונת אמת, וישאלו אותו, שמעת פעם על התורה? והוא יגיד לא, והמכונה תראה שהוא לא משקר, הוא פטור מרוב העונש. רק הוא יקבל עונשים כבעל חיים. למה גנבת של אחרים? למה רצחת? למה פגעת באנשים? דברים שאפילו בלי קשר לדת אסור לעשות. זה גם גויים יודעים. אבל אם שואלים אותו, שמעת על התורה? והוא אומר לא, והמכונה מראה שהוא משקר, סימן שהוא לא תינוק שנשבע, הוא יודע שיש כזה דבר תורה, וזה בא מבורא עולם. מאיפה באה התורה? מאלף דלת גורדון? מטרומפלדור? מאיפה התורה באה? מספיק שהוא יודע שיש כזה דבר, ספר שניתן על ידי בורא עולם לעם ישראל, ועם ישראל מיוחד מכל האומות, וזה גם רוב הגויים בעולם מודים, ממילא כבר הוא מחויב בדין, איך לא באת לברר? נתקדם הלאה. אז באמת, שלמה המלך הזהיר, אין לעולם לא לקנא בחוטאים, אלא רק באנשים עם יראת שמיים. כשאדם מקנא בחוטאים ורואה את עושרם והצלחתם, ורואה צדיקים מתייסרים בייסורים, אתם שומעים? ומתוך כך תגעל נפשו ביראת אלוקים ומשפטיו וחוקיו, וימאס לומדי התורה ומקיימיה, כמו שאמר הנביא מלאכי, פרק ג' מפסוק י' ג' והלאה, חזקו עליי דבריכם, אמר השם. איך אומרים? נמאסתם. לא מסוגל יותר לשמוע את השטויות שאתם מדברים. ואמרתם, מה נדברנו עליך? מה עשינו? מכירים את זה שהמורה בא לתלמידים, היום כולם מקבלים עונש? מה עשינו המורה? ישר כולם מתעממים. אז גם עם ישראל ענה, מה עשינו? ואמרתם, מה נדברנו עליך? מה דיברנו שאתה כל כך כועס? אמרתם, שב עבוד אלוהים. לא משתלם להיות דתי. מהרגע שנהייתי דתי, רק אני סובל, כבוד הרב. הפסדתי, פיתרו אותי, אני לא יכול לעבוד בשבת, כל אחד והבחיות שלו, כן? והתלונות שלו. ומה ממשיך הנביא להזהיר? ומה בצע, כי שמרנו משמרתו. בצע, הכוונה תועלת. איזה תועלת יש לנו ששמרנו מצוות? וכי הלכנו כדורנית מפני השם צבאות. ואתה, אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושה רשעה, גם בחנו אלוקים והימלטו. ברגע שאדם מערער על השם, איפה הצדק? למה אני עושה דברים טובים ואני לא מקבל שכר? למה החבר שלי עושה עבירות והוא חוגג? כל הדברים האלה מוריד את האדם ביראת שמיים בעבודת השם. מוריד אותו. וישוב ליבם אחורנית. אתה יורד, מתקרר. בראותם רשע וטוב לו וצדיק ורע לו. הם לא מבינים את הבסיס של היהדות. הבסיס של היהדות היא מאוד מאוד ברורה. אחד משלושה עשר עיקרים. הקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים ומעניש לרשעים. רק מה? לא מיידית. הסברתי אלף פעמים כבר עד היום. אם כל פעם שתעשה מצווה תקבל שכר תוך דקה, מי לא, מי יהיה רשע? They don't seem to get it. מי יהיה רשע? אני לא מבין. כל אדם שעכשיו גנב מיד מפסיד כפול. מיד. פעם, פעמיים הוא גנב. הוא ימשיך לגנוב? גמרנו, אף אחד בעולם לא יגנוב. כתבה אחת בטלוויזיה, מראה, כל פעם שגנבתי, אחרי דקה הפסדתי כפול. אף אחד לעולם לא יגנוב. וכל אדם שנתן צדקה מיד קיבל כפול שכר, אז כל היום יתנו צדקה. אז מי יגנוב? מי יחלל שבת? מי ידבר לשון הרע? אם על המקום אתה מקבל אגרוף, מישהו ידבר לשון הרע, ישברו לך את השיניים. כן? ומתוך כך, רבותיי,
הולכים בשרירות ליבם ואומרים פלוני ופלוני עושים כך וכך והם עשירים. אתה ראית, תראו איזה מיליונר, הנה הוא מחלל שבת, למה הוא מרוויח מיליונים? כל מיני דיבורים של פלגמטים, כן? שאין להם בסיס מינימלי של כיתה א', כן? וכן נעשה גם אנחנו, גם אנחנו, הנה כבוד הרב, עזוב, אי אפשר בעולם הזה להיות ישר. כמה פעמים אמרו לי אנשים שוטים, כבוד הרב, בביזנס אי אפשר להיות רשע, ישר, אם אתה ישר אתה לא מרוויח כלום. ככה הם מדברים אנשים. זאת אומרת, אני דתי במקומות אחרים, אבל בביזנס אני נוחל. ככה הם אומרים. ובלי בושה גם, והם מאוד מצדיקים את זה גם, שיש מקומות שאפשר להיות דתי, ויש מקומות שאי אפשר. וכן, מה שיקרה להם יקרה גם לנו. יש הרבה אנשים שאומרים, כבוד הרב, כל העולם, שומעים? כל העולם רשעים. כולם מחללי שבת, כולם עובדי אלילים, כולם גונבים, כולם עושים את כל הדברים האלה. אז מה שיקרה להם, יקרה גם לי. טיפש מטופש. אם כל העולם היה עניים, היית אומר, אז גם אני אהיה עני. אם כולם היו חולים במחלה, אז גם אתה היית מתנדב לחלות. מה השטויות האלה? מה יעזור לך שכולם חולים או שכולם יאנשו? הרי אתה גם כן תסבול. זה לא משנה שום דבר את מצבך שאחרים סובלים או לא. סתם טיפשות. כן? צריכים לדעת, רבותה, יש כלל. כשהרומאי הרג את רבי עקיבא וסרק אותו במסריקות של ברזל, הוא שאל אותו, איפה אלוהיך? רב כל כך גדול כמוך, בן 120, מנהיג של ישראל, למה האלוהים שלך לא עוזר לך? שואל אותו הגוי. הנה אני, לא מאמין, לא כלום, אתאיסט. והנה אני הורג אותך וחותך אותך לחתיכות, ואתה לא יכול לעשות שום דבר. הנה, תראה, אתם הדתיים, אוכלים אותה, לא יכולים לעשות שום דבר. ענה לו רבי עקיבא, מה לעושה רצונו ככה? קל וחומר לעוברי רצונו. אם אני ששומע בכל השם על הקצת שעשיתי רע ככה, הסוף שלי, אתה שיגיע זמנך, מה יהיה איתך? רק זה עניין של זמן. גם יגיע זמנך להתחיל לשלם. כולם בסוף משלמים. כולם. אף אחד לא יכול לברוח מהדין, אף אחד. הדרך היחידה להינצל זה לחזור בתשובה מלאה, כמו שהסברנו בעבר, חרטה, בושה, קבלה לעתיד, וידועים, ימי כיפור, איסורים, לפני שמשיח יבוא. משיח בא, כבר לא מקבלים גרים, גמרנו, מה עכשיו באת להתגייר? עכשיו באת לחזור בתשובה אחרי שראית הכל, כל הרשעים נעלמים מן העולם, נזכרת לבוא? 20 שנה התפללנו אל, התחננו אליך, בוא לשיעורי תורה, לא, עזוב, כבוד הרב, אני בסדר. אני בסדר. הקינה היא באה מנפש נמוכה. עם שהוא ענק בתורה, אין אצלו קינה. מי יש לו לקנה? זה בא מנפש חסרה, נפש נמוכה. מגריעות הנפש. אם הוא מקנה ביופיו של אדם או בגבורתו או בעושרו, מקנה בגוף שלו, במצב הכלכלי שלו. הרי אינו חפץ במה שגזר עליו הבורא יתברך. בעצם הוא מערער על הבחירה של הקדוש ברוך הוא. השם בחר ככה ואתה לא מוצא חן, ואיך אומרים החילונים? לא מקובל עליי! לא מקובל עליו, איציק! איציק, השותף של השם בבריאת העולם, אדון איציק משנקין, לא מקובל עליו שיש לאיזה אחד קצת איסורים ולשני יש חגיגות. אולי הוא יפנה לבגץ, איציק. אולי בגץ יצליחו להרער, אני יודע מה, נגד הקדוש ברוך הוא. יבטלו את החלטותיו אולי, לא יודע. וזה דומה לעבד שיש לו תלונות על מעשה אדוניו, ואינו מתרצה בענייני אדוניו. זה לא עבד נאמן. אחד שאומר לבוס שלו, אני אעשה הכל בשבילך חוץ מאלף בית ג', זה עבד נאמן? אני אשאל אתכם שאלה. שלשום קראנו את פרשת השבוע, פרשת עקב. אם עכשיו שואלים אתכם,
מה הסיבה שכמעט רוב בני האדם, כל אלה ששומרים מצוות, הדתיים מה שנקרא, דתיים, חרדים, תקרא לזה איך שאתה רוצה, מה הסיבה שאנשים שומרים מצוות? מה הסיבה? אז רוב האנשים יענו, מה זה מה הסיבה? הם יודעים שיש השם, והוא נתן תורה, ובתורה כתוב שחייבים לשמור מצוות. מה זה ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו וציוונו במצוותיו, וציוונו לעשות כך וכך. אשר קידשנו במצוות, קידש אותנו על ידי עשיית המצוות. אז כולם יגידו לשם שמיים, השם אמר, כתוב בתורה, זו האמת, יש שכר ועונש, כל מיני תשובות כאלה, נכון? הוכיחו לי בסמינר, ראיתי את הדיסק תכלית החיים, השתכנעתי, או תורה או מדע, נכון או לא? מה אתם אומרים, זה אמת או שזה בלוף? התשובות האלה. אם נחבר דתי-דתי למכונת אמת, כל הדתיים בעולם, כל מי ש... מה זה דתי? אחד ששומר שבת, הוא כבר מוגדר דתי, כן? אפילו שהוא רחוק מלהיות מושלם עדיין. כל השומרי שבת, תגיד לו, תגיד, למה אתה שומר מצוות? הוא יגיד לך, כתוב בתורה. תחבר אותו למכונת אמת. תגיד, אדוני, למה אתה שומר מצוות? כי השם אמר. ישר המכונה תישבר. מה השם? אתה אכפת לך מהשם בכלל? כי כתוב בתורה. מתי אכפת לך מה כתוב בתורה? כל מה שהוא יענה, המכונה תצרח. שקר, שקר, שקר. אז מה התשובה האמיתית? זה כתוב אתמול בפרשה, שלשום. משה אמר את זה לעם ישראל, רבותיי, אנשים לא שמים לב. משה אמר להם, תיזהרו מאוד, שאחרי שתתעשרו ותבנו בתים, וכסף וזהב ירבה לכם, ויהיה לכם הרבה בהמות, מה שבימינו נקרא מכוניות, יהיה לכם הרבה בתים וכסף וזהב ובהמות וכל מה שצריך, תיזהרו שלא יקרה לכם מה שבדרך כלל קורה לבן אדם. הוא שוכח את השם וכופר בו. נמצא שלפי הנאום של משה רבנו, לא שלי, שלי בסדר, מה זה משנה כבר מה אני אומר? זה משה רבנו. לפי הנאום של משה רבנו מובן פה, וזה גם כתוב בתורה, זאת אומרת השם שם על זה חותמת, אין על זה עוררין. זה לא מחלוקת רש"י ותוספות. זה משה רבנו והשם הכניס את זה בתורה. נמצא שלפי משה רבנו, שהאדם הגיע כבר אל העושר, מתחילה אצלו פעולה של שכחת השם. לא צריך אותך. עזוב אותי, בסדר, אני מסודר. אני בסדר, אני עצמאי. כל עוד הוא אני, הוא דתי בשביל איזה סיבה? פרנסה. הכל מתחיל ונגמר בפרנסה. פרנסה, פרנסה, פרנסה. זה כל הסיבה שאנשים דתיים. אני לא מדבר עכשיו על הגדולי תורה, אנשים שעמלי תורה, הם כבר הגיעו לדרגות גבוהות, כבר לא מעניין אותם פרנסה, זה ברור. אני מדבר על הדתיים העמך, עובדים, זה נהג מונית, זה מורה, זה, כל אחד וזה שוב. מה הסיבה? הוא פוחד להנש. הוא פוחד שיקחו לו את הפרנסה, הוא פוחד שיפטרו אותו. הוא פוחד שפתאום יהיו צרות. הכל מתחיל ומתקשר איכשהו לפרנסה. כי משה אומר להם, רבותיי, תדעו לכם מה שקורה לאדם אחרי שהוא מתעשר, הוא שוכח את השם. היינו חושבים, זה צריך להיות בדיוק הפוך. אם השם בחר בי מתוך 100, כמה הרי עשירים? הרוב העם הם לא עשירים. 20% אולי נחשבים מבוססים וחלק ממש עשירים. רוב העם כולם במינוס כמעט. כולם סובלים, עובדים שתי עבודות. חיים מאוד מאוד מסובכים וקשים. אז אני לא מבין. אם רוב האנשים בעולם הם לא עשירים, אז מי שכבר נהיה עשיר גדול, הוא צריך כל היום להודות להשם, בלי הפסקה, תודה, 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 באמת, שלא תתחרט, תודה, אני ממש מודה לך שבחרת בי דווקא, ונתת דווקא לי, ואני אשמע בקולך, ואני אתן הרבה צדקה, ואני אעזור לעניים, ואני אתמוך בישיבות, ואני אפיץ דיסקים, ואני אשלם, ואני אעשה סמינר, הכל אני אעשה. שחס וחלילה לא תתחרט, ותרצה לקחת ממני חזרה, נכון או לא? ובמציאות מה קורה? מה שאני אמרתי, פה ושם אתה רואה איזה עשיר שככה מדבר, והרוב לאט לאט מתחילים להיות מודרניים, אחר כך דתילונים, אחר כך חילונים, ואחר כך לפעמים גם גויים. איך מוישלם מהישיבה?
שהיה לו פאות וכיפה גדולה והיה מדבר יידיש וכל היום משנן משניות, התחתן עם גויה באמריקה. איך זה קרה כזה דבר? איך זה קרה? זה תהליך של שנים. ככל שהוא הלך והתעשר יותר ויותר ויותר, ככה הוא בעט יותר ויותר במצוות, עד שהכיר גויה, כבר היה בעצמו כמו גוי, ונגמר הסיפור. אני נתתי איזו דרשה פעם על אלה שהם חצי חרדים, חצי גויים, שזה כמעט כל האנשים. שומר שבת, מניח תפילין, אוכל כשר, רואה כל היום כדורגל, סרטים, חצי גוי, חצי חרדי, נכון? שומר שבת, מניח תפילין, בא שלוש תפילות לבית כנסת, הולך עם כיפה וציצית, מתלבש כחרדי, חצי מהיום מדבר לשון הרע על אנשים, רוצח אותם. חצי חרדי, חצי גוי. עושה את כל מה שאמרתי, בביזנס גונב ומרמה כל היום את הקליינטים. חצי חרדי, חצי גוי. איזה מישהו מאיזה ארגון פנה אליי, למה, למה אתה צריך להגיד חצי גוי? אנשים כועסים. אני אשאל אתכם שאלה, באמת, אבל באמת. אדם שלא שומר מצוות, ומישהו אומר לו, תראה אותך מה נהיית, נהיית גוי, למה הוא כועס? מה מפריע לו? אני לא מבין, הרי הוא עשה את כל שביכולתו להיות גוי. הוא היה צריך לשמוח מאוד, טוב מאוד, בטח שאני גוי. אני שמח שהצלחתי. רציתי להיות השחקן הזה מהוליווד, עכשיו אתה בא אומר לי שהצלחתי. אני צריך להיות שמח או עצוב? למה חילונים כועסים שאומרים להם, אתה גוי, אתה לא משלים עניין? לא, אבל מה אכפת לו? אני לא מבין. הרי הוא נשוי לגויה נגיד, ויש לו ילדים גויים, והוא אוכל חזיר, והוא לא צם בכיפור, והוא אוכל חמץ בפסח, כל היום מדבר לשון הרע, וגונב בביזנס, ולא אכפת לו כלום. הוא לא שומר אף מצווה. תפילין הוא לא ראה אותם מהבר מצווה, מהתמונות. ואין לו בכלל שום זיקה לשום דת, להפך הוא מתעב דת, הוא שונא דרשות, הוא שונא מוסר. אם בא מישהו אומר לו, בואי נה, אתה גוי גמור, הוא מאוד כועס. מה? גוי יותר שומר מצוות ממך, מה? הערבים שומרים יותר מצוות ממנו, מה? הם לא אוכלים חזיר. הם מוצמים פה ושם. הם מתפללים. הם נותנים גם צדקה פה ושם, מתפללים. הם עושים כמה דברים שהם לקוחים מהתורה. הם אולי לא יודעים את זה, אבל זה לקוח מהתורה. אז למה שאומרים לך, אתה גוי, אתה כועס? תראו מה זה צביעות. למה אתה לא אמיתי? בן אדם צריך, אני יהודי. איך אומרים, אחד חבר כנסת פעם צעק לאיזה חרדי, אני יהודי יותר ממך, אני יהודי ברמח איבריי ושסה גידיי. אמר לו החרדי, אתה יכול בבקשה להסביר לי מה זה רמח איבריי ושסה גידיי? הפלגמט הזה אפילו לא ידע מה זה. התחיל להסביר לו שיש 248 איברים באדם ו-365 גידים, וככה התורה מחולקת, 248 מצוות עשה ו-365 איסורים בתורה, וכל מצווה מתחברת לאיבר, וכל גיד מתחבר לאיסור לא תעשה בתורה. אפילו לא ידע כלום מה הוא מדבר, סתם צועק, אני יהודי יותר ממך. אז אני דיברתי שם, עלינו, על כולנו, רבותיי, על כולנו, מי יותר, מי פחות. זה השם יודע לחלק ציונים, אבל תכלס, אתה רואה מציאות, במיוחד אצל הבעלי תשובה. הם לא התנתקו לגמרי מהעולם החילוני שלהם. עדיין מעניין אותו מה עשו הפועל או ביתר אחרי 20 שנה, שהוא לומד עוד בישיבה גם, לא פחות ולא יותר. תגיד, מה יצא הפועל? ירדו ליגה. אוי, לפני כמה ימים מישהו שאל איזה מישהו לידי, תגיד, מה עם הפועל? ועל הפנים, ירדו ליגה. מה? כמעט התחיל לפקוד, בתשעה באב הוא לא בכה ככה. עכשיו הבחור הזה 20 שנה בישיבה, רבותיי, 20 שנה אצלנו לומד בישיבה כמעט. אומר לו, מה לך ולשטויות האלה? אני לא מבין. מילא אתה הולך לפארק לשחק קצת, לרוץ, לעשות כושר, נו בסדר, זה הנאה גופנית, בסדר, מבין. לעקוב אחרי כל מיני כאלה שמשחקים בשבת, מה זה נותן לך בכלל? איזה אקשן, איזה התלהבות, נלך למשחק, השגתי כרטיסים, איך הוא שמח? אומרים לו, בוא לישיבה, לא קשה, מה, אומרים, יש משחק? איפה? בוא, תוך דקה הוא מוכן.
Is it 1947 or 49? 45. טוב. אז הקינה באה מגריעות הנפש. והיא מביאה לידי מחלוקות. מקינה מתחילים ויכוחים. כשיש מחלוקות, אפילו תינוקות מתים. ראינו בקורח ועדתו, גם התינוקות נבלעו באדמה. הזעם של הקדוש ברוך הוא כל כך גדול שיש מחלוקות, שאין על זה כמעט מכילה לעולם לדבר הזה. זה לא, זה נורא ואיום. הקינה לבני האדם כחולי הגוף. זה מביא מחלות. היא מביאה שחפת. בחלה שהייתה בזמנם. אמר החכם לבנו, ישמר לך מן הקינה, כי היא ניכרת בך, פניך משתנים מרוע לב. רואים הרבה פעמים קנאים מסוימים, בלי להיכנס לשמות, שהם רואים בהצלחה של מישהו אחר, כל קלסטר פניהם משתנה כמו השטן. ממש מסתכלים להם בפרצוף, אי אפשר להסתכל עליהם. מרוב הקינה הם הורגים את עצמם, כמעט מוכנים. כשהם רואים הצלחה של מישהו אחר, הם הורג אותם. הם גם לא יכולים להסתיר את זה. מיד הם מתחילים לדבר עליו לשון הרע, להמציא עליו עלילות, כדי להוריד אותו בכל מחיר, הוא לא יכול לישון בלילה. במיוחד אם פעם הם הצליחו והם נפלו, ועכשיו מישהו אחר תפס את מקומם. ניכר בך שפניך משתנים מרוע לב, ולמה ישמח שונאך וינקום בך? שומעים? המקנה ימס את נפשו. אתה הורג את עצמך, חביבי. הוא מתאבל תמיד, ושכלו מתחסר. אדם קנאי, בזמן של כעס וקנאה, עושה טעויות קריטיות. אומר דברים שאחר כך יעשו אותו טמבל לעיני כל העם. יגידו, איך אחד כזה מדבר כאלה דברים? מתחיל לקרוא לאנשים בשמות, עושה כל מיני דברים שאנשים מתפלים, אומרים, מה זה? זה לא, זה בן אדם? זה בן אדם דתי? אפילו חילונים לא מתנהגים ככה, מה? חברה החילונית לא עושים כאלה דברים. איך זה קורה שאדם עם זקן מסוגל לעשות כאלה דברים? ממה זה נובע? הכל מקינה. קינה הורג את הבן אדם, הורגת אותו. ומרוב קינה תמונה בקרבו, אין ליבו פנוי ללמוד ולהתפלל בכוונה. כל היום יושב במחשב וכותב תגובות באינטרנט. לשבח את שמו. יש לו זמן עכשיו ללמוד, להעמיק באיזו סוגיה בגמרא. שום דבר. כל אדם מוצא טעם ערב במאכלו חוץ מהמקנה. אדם שהוא לא קנאי, מה שיש לו, הוא נהנה. הוא מוצא איך ליהנות ממה שהשם כן נתן לו. אפילו עניים נהנים. פה הולך קצת לים, פה הולך עם הילדים לפארק. בסדר, הוא לא הולך למקומות של מיליונרים. אבל הוא מוצא איך שהוא לעשות... תראו, באמריקה, תראה, אנשים הכי עניים, איפה הוא? נסע לוויקנד, לאיזה אגם. שבים שם, אוכלים שם איזה לחם עם גבינה, וקצת ירקות, והילדים קצת בועטים בכדור, משחקים קצת ששבש, הוא מבסוט, העני. נכון או לא? אפילו פעם בחיים הוא סוחר רכב. יש הרבה אברכים, אין להם, הם לא יכולים להחזיק רכב. מגיע אחורה, חול המועד או בין הזמנים, סוחרים רכב לאיזה יום יומיים, אז עלה להם, אני יודע מה, 100-200 שקלים. זה לא עכשיו שהוא צריך שם ביטוחים ולהחזיק את המכונית שנתיים, כן? פה ושם גם העניים מוצאים. אבל הקנאי לא משנה, אפילו יעשיר. לעולם הוא לא ייהנה מכלום, כי הוא רואה אחרים שגם נהנים, זה הורג אותו. אבל לך יש יותר מהם. לא יכול לראות את זה. הורג אותו, ממש מפריע לו. שומעים? לכל שנאה יש תקווה. כשאתה רואה פלוני שונא את פלוני, לכל שנאה יש תקווה, שאם ישנא חברו עבור שגזלו ממנו, נגיד אחד שואלים אותו, למה אתה שונא את ראובן? הוא גנב לי כספים, מה זה? מה התרופה? ראובן יחזיר את הכספים ויבקש מחילה, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מצטער, תסלח לי וזה. תפסיק השנאה, נכון? יחזיר לו את הכסף, יצא גבר. למה אתה שונא אותו? בגלל שהוא לקח לי את התפקיד. כבש לי את התהילה. מאז שהוא בא, כבר לא מסתכלים עליי.
מה התרופה? ביום שגם הוא ירד, תפסיק הקינה והשנאה, נכון? אבל שימו לב דבר מעניין. שהשנאה תלויה בדבר, דבר מסוים. כשיתוקן הדבר, תתבטל השנאה. נכון? מישהו דיבר עליך לשון הרע, והוא בא עד אליך הביתה לבקש סליחה, מכילה, ואחר כך הוא בא והתנצל בפני הקהל. תיקן את המעשה, נכון? עד רבה מזה עוד תצא חברות יפה בינך לבינו. נכון? או שאחד עשה לך נזק וזה ופה ושם, ואת אומר לו, אתה יודע, בגללך הפסדתי כסף, מה אתה אומר? סליחה, הנה, קח מיד את הכסף. אז אתה כבר מיד מפסיק לסנוע אותו, תוך שנייה. איכשהו שלף את הכסף ושילם לך. סיפרתי לכם את הסיפור על שמיל עם החלב? שבוע שעבר או לא? כן, כן. שמיל הזה רצה להרוג את הפועל ששפה חלב, את החלב המקולקל מלמעלה, מהחלון. איך שרץ, רץ, רץ, הושיטו לו את המטבע, חצי לירה, איך שהוא ראה שהשתלם לו המקלחת שהוא קיבל עם החלב החמוץ, כי הוא קיבל עכשיו מטבע שקונים בו איזה 10 בקבוקים, לא יודע כמה, מיד נעצר, בשנייה שכח מהעצבים, לקח את המטבע, הסתובב והלך ומילה לא דיבר. מה רואים? הנה, פתרת את השנאה בקצת כסף. כסף, דרך אגב, הוא אחד הפותרי בעיות הכי גדולים שיש. כמעט רוב הבעיות אפשר לפתור בכסף. כמעט הכל. למשל, מישהו פגע בך, הרס לך את הזה, אומר לך, שמע, באמת, אתה צודק, יש לך טענות מוצדקות, תן לי, אני רוצה לפצות אותך, הנה $100,000. מיד נפטרו כל הבעיות, לא? וואו, כל הכבוד, באמת תיתן לי כזה סכום? כן, מה, אני פגעתי בך, הרמתי לך הפסדים, אני לא רוצה בעיות בעולם הבא, הנה הכסף. טוב, תן את הכסף, נגמר הכל. אז תשמעו טוב, שיתבטל הדבר, תתבטל השנאה. חוץ משנאה מחמת הקינה, הוא יותר יפה ממך. אתה מקנה בו, הוא יותר חכם ממך. אז זה תמיד יהיה. אז כל עוד זה יהיה, אתה תמיד תסנה אותו. הוא לא עשה לך כלום, מסכן. השם ברא אותו יותר יפה, יותר גבוה, לא יודע מה. מקנה בו. זכה באישה יותר טובה משלך, לא יודע מה. הוא מקנה בו כל החיים. הוא יותר חריף בביזנס, מקנה בו. מה אבל זה עושה? מה הוא עשה לך? כלום. לא יכול לסבול את זה. אתם מכירים את התופעה הזאת שאנשים קונים אוטו בארץ אחרי 20 שנה שחסכו שקל על שקל, ובא איזה שכן קנאי רשע, לוקח איזה מפתח ועושה להם ככה חריטה על כל הדלתות או על המכסה מנוע, עושה להם נזק של אלפי שקלים מהקנאה, מה אני אסע באוטובוס ואתה תיסע ב... פעם היה מקרה כזה, שאיזה דתי אחד קנה אוטו בשכונה, ואיזה שכן קנאי לא יכול היה לסבול שיש לו אוטו חדש, הוא כבר לא עומד בתור באוטובוס, בתחנה. שם חול על המכסה מנוע, מילא לו את החול, מילא את כל המכסה מנוע, מרח עליו חול, וכתב י' ק' ו' ק', שם השם. שעכשיו הוא לא יכול לנסוע. אם הוא ייסע, החול יזוז, ימחק שם השם. הוא רץ לרב, כבוד הרב, הוא כתב לי את שם השם על המכסה מנוע, אני לא יכול עכשיו לנסוע, אני אמחוק את שם השם. אסור למחוק את שם השם. זה מה שהוא אמר לו הרב. אומר לו, אתה צריך לחכות כמה ימים שיהיה קצת רוח וזה, וזה לבד ימחק. איך שנמחקה אחת מהאותיות, שזז או שאולי ילדים וזה, מישהו שם, כל יום תבדוק. איך שזה, זה, אי אפשר לקחת סיכונים. למחוק את שם השם, זה עבירה חמורה מאוד. שומעים מה זה? אם חילוני, שם זה זוזמי. לא משנה. נכון, אם הוא כותב תפילין או מזוזות או ספר תורה, הם פסולים, מי שמחלל שבת או אפיקורס וזה. אבל עדיין, לחומרה, לא מוחקים את זה בידיים. מילא, קוברים את זה, קוברים. קוברים את זה, אבל ממש למחוק את זה בידיים, טוב. אם היו רוצים לחפש קולות, תאמין לי שהיום מוצאים מספיק קולות. אבל כשזה מגיע לשם השם, לא כדאי להסתכן. ועוד דבר, החכמים הראשונים היו מתפללים שלא קנאתנו תעלה על אחרים ולא קנאת אחרים תעלה עלינו. שלא ניכשל בקנאה, יום יום היו מתפללים. אז ריבונו של עולם מתחנן, נעזור לי לא לקנא באף אדם. לא רוצה לחמוד כלום, לא רוצה שאחרים יקנאו בי.
לא רוצה שאני סיבה לפני עיוור לא תיתן מכשול. שומעים? מי שאף פעם לא מקנה, ביום שהוא נפטר, אין התולעים בקבר שולטים בו. כתוב במשלי י"ד פסוק למד, והורכב עצמות קנאה. מה מרכיב את העצמות בקבר? הרי עצם זה דבר חזק, נכון? קשה מאוד לשבור עצם, זה לא פשוט. איך זה אחרי 50 שנה הם מתחילים קצת להירכב העצמות, אחרי 100 שנה? מה גורם לזה? הרי הם מחוסים באפר, הם צריכים להישאר שם אלפי שנים. כתוב פסוק, מה שמרכיב את העצמות עם קוף, מרכיב בקוף, עושה אותם רקובות, זה קינה. מי שיש לו קינה בליבו, עצמותיו מרכיבים. גמרא מסכת שבת קוף נון ב', שם מדברים על עליית הנשמה בדף הזה. פעם היה מעשה שהביאו איזו אישה אחת מרוסיה או פולין, לא זוכר בדיוק איפה, והביאו את הגופה שלה לארץ, המשפחה, ופתאום שבאו לקבור אותה, רואים שהיא שלמה. היא הייתה קבורה כמה שנים, ולא, הגוף שלה שלם. אין חורים, לא תולעים, לא כלום. באו, אמרו לאחד מגדולי הדור, רב חיים קניאבסקי, אולי רב אלישיב, אחד מהם. אמרו לו, כבוד הרב, אומרים שהאישה הזאת בכלל לא הייתה דתייה. סתם קומוניסטית שם ברוסיה או בפולין. איך זה יכול להיות שעכשיו הביאו את הגופה שלה אחרי כמה שנים והיא לא נרכבה? הוא באמת היה מאוד מאוד סקרן. הוא אומר, תעשו לי טובה, תבררו טוב פרטים עליה. מה מתברר? שמאה שהיא נערה, היא נכנסה לקומה. היא הייתה כמה שנים בקומה, מנותקת מן העולם ונפטרה. לא היה לה זמן לקנה. מי שבקומה, מי הוא יקנה? הוא בעולם אחר. מאה שהיא ילדה, היא נכנסה לקומה, היה לה איזו תאונה, ועד שהיא נפטרה. וראו שבאמת לא, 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 הגוף שלה לא נרקב, זה מדהים. עוד משהו לפני שמסיימים. יש איזה משל על אליהו הנביא, שבא איזה, שהוא בא לאחד ואמר לו, תשמע, היום זה היום שלך. אני היום אתן לך כל מה שאתה מבקש, בתנאי שכל מה שאתה מבקש אני אתן לסונה שלך כפול. אמר לו, מה, אז מה זה שווה? אמר לו, זה התנאי, תבקש כל מה שאתה רוצה, רק לא, אני לא, נותן לו כפול. אמר לו, אם ככה תוציא לי עין אחת. תוציא לי עין אחת. שלהוא יוציאו שניים. מוכן כל החיים להסתובב עם עין אחת, העיקר של הסונה שלו בכלל לא יהיה עיניים. שומעים איזה טיפשות? יש הרבה רעות שתלויות בקינה. הנחש הקדמוני, מה מסתתר מאחרי כל הפרשה הזאת, אדם וחווה והנחש? הנחש חמד את מי? את חווה. קינה של האדם יש נקבה. והוא הביא מיטה לעולם. עד היום אנחנו מתים וסובלים ועובדים קשה, וכל נשים יולדות וצועקות, ותשעה חודשים וגידול ילדים. כל הצער הזה מהקינה של הנחש הזה, הארור. הוא נגזר עליו, על גחונך תלך ואפר תאכל כל ימי חייך. גם קין והבל, גם קינה. קורח ומשה, קינה. בלעם, קינה. דואג, קינה, דואג האדומי. אחיתופל, קינה. גחזי, קינה. אדוניה. בן חגית, הוא רצה לכבוש את המלוכה, כשדוד היה חולה, במיטה בן 70, עשה לעצמו קרקרה, קינה. אבשלום, גם כן מרד באביו, קינה, עוזיהו, כולם נתנו עיניהם במה שאינו שלהם. לא רק שלא קיבלו מה שהם חמדו, גם מה שהיה בידם השם לקח להם. שומעים? שמשון, חמד את גלילה, הסתכל בה בעיניו, את הגויה, לקחו לו את העיניים. גם מה שהיה לך הפסדת. לא רק שלא, בסוף לא קיבלת מה שרצית, בסוף לוקחים ממך גם את מה שהיה לך. שכר גדול מאוד יש לאדם שנזהר מן הקינה ומן החמדה. צריכים לעבוד חזק על האמונה שלא תצטרך לקנה באף אדם. קנה אותו חדש, לבריאות, אני שמח. הרוויח בלוטו, וואו, איזה יופי. עברי, מצוין. מצא עבודה, מצוין. קנה בית, מברוק.
מה זה עניינך? מה זה גרע ממך? תשמח! השם החליט לתת לאחד מבניו או בנותיו משהו, שמחים, מישהו שמח עכשיו, אחד האחים שלך בעם שמח, שמח יחד איתו. לא יכול, הורג אותו. לא יכול. וכתוב, ויראת מאלוקיך, על הקינה צריך עזרה שלא יחמוד, ויראת מאלוקיך. יש מקום אחד שהקינה היא חיובית, ובזה נסיים. קנאת סופרים תרבה חוכמה. מישהו גודל בתורה, מותר לקנא ואף מצווה. למה אתה מקנא ברב? אני גם רוצה להיות כמוהו. תתעסק בעצמך, מה אתה מקנא באחרים? לא, לא, לא. בזה השם אמר מותר. כולם שיקנו בכולם, אדרבה. תחרות! מי יהיה תלמיד חכם הכי גדול? מי יהיה צדיק הכי גדול? מי ילמד הכי הרבה תורה? מצוין! לא חס וחלילה שאם מישהו אחר עבר אותך אז תצטער. אם עכשיו איזה דרשן הוא דרשן שמצליח יותר ממך, תשמח, כי זה משמח את השם. אתה באמת אוהב את השם או שאתה שונא את השם? אם אתה שונא את השם, אז שדרשן אחר מצליח, ברור למה אתה רוצה במפלתו. כי אתה לא אוהב את השם, אתה אוהב רק את עצמך. אבל אם אתה באמת אוהב את השם ורופא אחר מציל את הבן שלו, לא אתה, אתה צריך להיות שמח, לא? שני רופאים בבית חולים. רופא א' הציל את הבן של המלך, לא אני. אם אני אוהב את המלך, אני אשמח או לא? אני לא זכיתי, אבל מזל טוב, טוב מאוד שאתה זכי, זה מזל. אז וחלילה, שנה קורה לו משהו, נכון? ברגע שרופא אחד מנסה להפריע לרופא השני להציל את הבן של המלך עד שהוא מת, האם הוא יכול לקרוא לעצמו אוהב את השם? אין לה השם שונא יותר גדול ממנו. אתה מזיק לאחרים שמצילים את בניי בגלל הכבוד שלך? רשע מרושע ארור. איך אתה מעיז להראות את הפרצוף שלך בציבור בכלל? אתה הולך להזיק לאנשים שמקרבים יהודים להשם? אתה קורא להם שמות, אתה מגדף אותם, אתה ממציא עליהם עלילות, שקרים, שם להם פיתויים, כל זה בשביל הכבוד שלך? איזה מין אוהב השם אתה. אוהב רק את הקרש שלך שהולכת וגודלת מיום ליום. מי אתה אוהב? רק את עצמך. אין אף אדם שאתה לא מסתכל עליו בעולם. למה? כי אתה קנאי. ואנשים עם קנאה זה כמו סרטן רוחני שאוכל אותם והורג אותם מבפנים. ומביא אותם למחלוקות, וכולם שונאים אותם, וכל אלה שאהבו אותם לא יכולים להסתכל עליהם יותר. ממה הכל זה בא? אני קורא לכם פה רבותיי. אבל דבר אחד כן. למה אתה מתחרה בהו? הוא אמר שהוא ילמד מסכת שלמה. למה קיבלת את עצמך על עצמך ללמוד שתי מסכתות? אני רוצה להיות תלמיד חכם יותר גדול ממנו. אין בעיה, זה לא נגד השם, השם שמח. הוא ילמד אחד ואתה תלמד שתיים וכולם שמחים. אבל לא חס וחלילה להוריד אותו בשביל שאני אהיה מעליו. לא, תעלה. ואני אתאמץ לעלות עוד יותר ממך. אין שום בעיה. למה אתה מקנה בו? כי הוא צדיק ואני לא. אז אני מקנה בו. הלוואי שהיה לי את הכוחות שלו. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. אתה מסתכל על צדיקים כמו הרב קוק מטבריה או הרב עדס. איך שהם מתפללים, איזה דבקות יש להם בהשם. אם אתה לא מקנה, אתה לא נורמלי. משהו צריך לא נורמלי במערכת. לא יכול להיות שאתה רואה אנשים כאלה שהגיעו לכאלה מדרגות בדור שלנו, הדור השפל הזה. אתה רואה לאיזה מדרגות האנשים האלה הגיעו בקדושה, בצניעות, בתורה, ביראת שמיים. איפה הם ואיפה אנחנו? ואתה לא מקנה ואין לך חלישות הדעת? משהו אצלך בתוך המערכת רקוב לגמרי. אתה לא נורמלי. אין מציאות כזאת, אתה לא נורמלי. אני מדבר מבחינה רוחנית. איך זה יכול להיות? הרבה פעמים... אני לפעמים שואלים אותי כל מיני חילונים וכאלה שמתחזקים, כל מיני שאלות, כל הזמן שולחים לי שאלות. והרבה פעמים הם אומרים את המשפטים האלה, אני מקנה, מתי אני אוכל להיות ככה, כמוך, כמו ההוא, כמו הרב הזה, כמו הרב ההוא, הלוואי שאני אזכה. אז אני מנסה לעורר אצלם את הנקודה הזאת, מה מונע ממך? גם הוא היה פעם כמוך, הוא לקח את עצמו בידיים, גם אתה יכול. אני אומר לו, עצם שאתה מקנה בו זה סימן שיש לך שכל ישר. אם היית מקנה מאיזה אחד בור ועם הארץ, שיש לו קצת מזומנים בבנק, סימן שאתה לא 100%. אם אתה מקנה בכזה חכם גדול,
אתם שומעים? אז אתה מקנה באדם כזה, אז זה סימן שאתה מבחינה שכלית מבין מה האמת. גם בלעם, כל רשעותו, בלעם, הוא ידע את האמת או לא? מה אתם אומרים? יש פסוק מפורש בתורה. מה הוא אומר בלעם? הוא אומר, תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחר איתי כמו. הוא מדבר על עם ישראל. אני רוצה למות כמו יהודי, מות ישרים. עם ישראל נקרא ישרון, מלשון שהתורה שלהם היא אמת וישרה, כן? אז תמות נפשי מות ישרים, אני רוצה למות כמו היהודים הצדיקים האלה, ותהי אחר איתי, הסוף שלי, שיהיה כמו היהודים. שאני אלך איפה שהם הולכים, אבל הוא לא רצה לחיות כיהודי. אבל לפחות הוא הבין שיש הבדל בין יהודי לבין העמים האחרים, ושהעולם הבא של היהודי הוא שונה לגמרי משל הגויים האחרים, ושיש דרך להיות יהודי צדיק, ועל זה יש שכר גדול. רק מה, הוא לא רצה לעמול, חיפש כבוד וכסף. הבנתם? לכן תקנה במעשים הטובים של אנשים, ואפילו אם אתה רואה רשע שיש לו מידה אחת טובה, גם בזה אתה יכול לקנות. אפילו שהוא רשע, אבל נגיד הוא נדיב. יש לפעמים רשעים גדולים, אבל הם נותנים הרבה צדקה. למה זה? בדרך כלל זה שני סיבות. או שהם נדיבים מטבעם, נדיבים מטבעם, או שהם רוצים להרגיע את המצפון שלהם, כי הם יודעים שהם חיים בעבירות ובשקר, אז הם נותנים הרבה צדקה. אבל יש כאלה שהם נדיבים מטבעם, הם פשוט לא יודעים להגיד לא. אתם ראיתם פעם בחיים שלכם גרוזיני שהוא לא נדיב? הכרתי אלפי גרוזינים בחיי, העדה הכי נדיבה שיש. אין אצלה מציאות לא לתת, אין כזה דבר. רק תבוא אליי, אני צריך עזרה, ישר, אפילו בכלל לא משהו שומר שבת, לא כלום. מיד הוא פותח לו את הכל מה שיש, לא ייתן לך. כולם! אחד אחד! לא אחד מתוך עשר, שתיים מתוך עשר. כולם אנשים עם לב רחב, עדה שלמה, איך זה יכול להיות? זה הטבע שלהם, לא יודע, אולי המקום שהם גדלו בו, לא יודע מה. טבע! אלפים של אנשים! בעדות אחרות יש נדיבים, יש קמצנים, טבעי. טוב ורע יש בכל מה. עדה שלמה, כולם נדיבים. אתם שומעים? ואל תתחילו עכשיו לשלוח לי הודעות, אני מכיר גרוזיני קמצן. לא, בלי לשון הרע. אם יש כזה, שמור אותו לעצמך. בטל בשישים. בטל בשישים. בטל בשישים. טוב אתה. אוקיי, נו בקיצור. בקיצור. בקיצור רבותיי. ממש לסיום, גם אם אדם לא שומר מידה, אבל יש בו מידה אחת טובה, ואתה רואה איך בקלות הוא מוכן ורץ ועוזר, תקנה בו, תקנה בו. גם שאתה רואה מישהו שהוא לא קנאי, ואתה יודע על עצמך שאתה כן קנאי, גם בזה מותר לך לקנות בו. אני מקנה בך, למה? תראה, אתה לא מקנה באחרים, ואני כן. כן, אני מקנה בך, בזה מותר לקנות. שומעים? לעולם יכבד אדם יראי שמיים. לא לכבד עשירים ולא שחקנים ולא פוליטיקאים, רק אנשים עם יראת שמיים, רק זה חשוב. זה כתוב בפרשה, בפרשת עקב. כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה אני מבקש ממכם? כי אם, רק דבר אחד. מה זה כי אם? כי אם זה מיעוט. רק דבר אחד. כי אם ליראה את השם. כתוב בגמרא במסכת ברכות עמוד למד ג' שהקדוש ברוך הוא יש לו דבר אחד באוצרו. יש לקדוש ברוך הוא כספת, שם הוא, הוא שומר את הדבר הכי יקר לו בעולם. מה זה? פעם היה להשם את השבת. הוא אמר למשה רבנו, מתנה יש לי בבית גנזי, ברצוני להתנה להם, לבני ישראל, לך ועודיעם. תכין אותם, אני נותן להם את הדבר היקר לי, שזה שבת. כואב הלב שרואים 70-80 אחוז מהעם שלנו בעטו במתנה שהשם נתן לנו. איך לא יישבר הלב, מה נעשה? אבל היום, מאז שהשם כבר נתן את השבת ונתן את התורה, מה יש לו מאז מתן תורה ועד היום דבר אחד בכספת שלו? יראת שמיים.
יראת השם היא אוצרו, ככה כתוב, פסוק מפורש. אז נשאלת השאלה, מה חסר דברים טובים בחיים? למה רק זה? יש עוד הרבה דברים, נכון או לא? למה דווקא זה באוצר של השם, יראת שמיים? אומר הגאון מווילנה, כל הדברים בחיים השם נותן לאדם במתנה, חוץ מדבר אחד, שהאדם משיג בעצמו, זה יראת שמיים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אז השם אומר, מה שאני נותן לך, אני אשים באוצר, זה אני נתתי לך. מה שאתה השגת, כל כך חשוב בעיניי וחמוד בעיניי, אני שם את זה באוצר שלי. הבנת? אם עכשיו אדם קנה איזה צעצוע לבן שלו, הוא קנה לו את זה, אז הוא שם את זה באוצר, בכספת? לא. אבל אם הבן קיבל 100 במבחן, הוא מכניס את זה בכספת. למה? להראות לו שזה דבר הכי חשוב, כי אתה השגת את זה. מה, אני קניתי לך צעצוע, אתה רוצה שאני אכניס את זה בכספת? אני נתן, אני אביא לך עוד 10, מה הבעיה? לכבד רק אנשים עם מירת שמיים, ועוסקים במצוות, וייתן להם יד, ויסייע להם, בגופו, בממונו. שומעים? ואז אחרים יקנו בו, איזה צדיק, איזה איש חסד, איזה דרשן, איזה רב. כל הדברים האלה, ואז ירצו גם הם לעשות. ואז תתרבה חוכמה ויראת שמיים בעם ישראל, ומצוות וחסד. ונגרם שאתה גורם לאנשים לעשות מצוות, ודרבן אותם. שומעים? כיוון שקיום העולם תלוי בקינה. יש קינה חיובית שמקדמת את העולם מבחינה רוחנית, שכולם מקנים בכולם ומתקדמים בתורה, ויש קינה שהורסת את העולם. הבנתם? אם מבנה בית יכין שם חדר לתורה, שיהיה ביתו ועד לחכמים, הרב בעל העיר יש לו חדר אצלי, ואם יכול גם מקווה ישים לו שם. למה עשית את זה? אתה לא כל כך מקפיד על מקווה, לא בשבילי, בשביל הרבנים שבאים, שהם שירצו לבוא רק אליי. אני נותן להם הכל, גם אוכל, גם שתייה, גם מיטה טובה, גם מקווה, גם תרומה, הכל. רק שיבוא ישנו אצלי, שיהיה ביתי בית ועד לחכמים. שומעים? ויש עוד הרבה הרבה דוגמאות, רק הזמן אזל. כשמגיע ליחסו עם הרשעים, אלה שעושים עבירות, יקנה נגד מעשיהם, יקנה כפנחס, יילחם ברשעים, להוכיח אותם. שומעים? כמו שמצאנו באליהו, קנו קינאתי להשם אלוהי צבאות. כי עזבו בריתך בני ישראל, אליהו רתח שאנשים עוזבים לאט לאט את התורה. לא יכל לישון בלילה. בקנאו את קנאתי בתוכם, שומעים, והשם נתן לו את גמולו על כך. השם שילם לו את גמולו, מה? הנני נותן לו את בריתי שלום. אסור לפחד לעולם מהאפיקורסים, מהאתאיסטים, מהרשעים, משונאי התורה, מהשמאלנים, מאלה שעוזרים לערבים לרצוח אותנו יום יום, מאנשי הבגץ, מאנשי השלטון הרקוב, מכל השחיתות. לעולם לא לכבד אותם, לעולם לא להתחנף בפניהם, לעולם לא לתת להם מחמאה. גם אם פעם אחת הבגץ, פעם באלף שנה, יפסוק פסק בעד הדתיים, חס וחלילה שלא תיפול בפח ותיתן להם מחמאה לרשעים האלה. בשום פנים ואופן לא. אלה אנשים שדורכים על התורה יום יום. ההלכה היא שאסור לשים בבית המשפט מזוזה. הם שמים שישימו, זה בעיה שלהם. אתה עם הרב, קוראים לך לשים מזוזה בבית משפט חילוני שהוא לא על חוקי התורה, אסור לשים שם מזוזה. כמו שלא שמים מזוזה בבית בושת, במקום של פריצות, של זנות, לא שמים מזוזה במקום ששם רומסים את התורה ועושים מנצחוק יום יום. ועוד יושבים שם כמה דתילונים עם כיפה בגודל של שקל, וכל היום שופטים לפי חוקי הגויים. אחר כך קוראים לעצמם דתיים, לא מתביישים. מי שטובע יהודי בערכאות בבית משפט חילוני או של גויים, אין לו חלק לעולם הבא. הוא לא מצטרף למניין. איבד את העולם הבא שלו. מתרחקים ממנו, הוא בחרם עולמית. יש אנשים בארץ, שואלים אותם, למה אתה עם זקן כזה, עם פעות,
ומתלבש כמו איזה בבא, למה אתה תובע אנשים שומרי שבת בבית משפט חילוני? לא מתבייש, אומר, כי בבית דין אין כסף. בבית משפט חילוני יש כסף. מה כסף? אתה מוציא מבן אדם שומר שבת כסף בבית משפט חילוני, זה גזל גמור. גנבה, שוד לאור יום. מה זה משנה ששופט חילוני מחלל שבת פסק לך עכשיו שהוא ישלם לך? זה נחשב לך שגנבת לו מהמכנסיים, מהכיס, בכוח. אתה צריך לשלם כפל. אתה תחזור על זה בגלגול, מה אתה חושב? אתה לא מצטרף למניין. כמה פעמים קרה שיהודי עשה לך עוול, ואתה יודע שבבית דין לא תוציא ממנו כסף. רק בבית משפט חילוני. משטרה, הוצאה לפועל, כל הדברים האלה. מותר? מה פתאום? מותר לקנות דברים באוקשן של הוצאה לפועל, שלקחו מאנשים דברים בכוח? זה נגד התורה, מה אתה משתף פעולה עם רשעים? באו, לקחו לאנשים מכונת כביסה לעניים, לא היה להם לשלם, לקחו להם, אני יודע מה, את המשקפיים לוקחים להם אפילו. מוכרים את זה באוקשן, ואנשים עם זקן ופאות עומדים שם וקונים. לקחו לאנשים את הדם שלהם, את הספות, את הבית, עומד שם בשביל לחסוך 50%, לא מתבייש. אין לאנשים גרם של אמונה בקדוש ברוך הוא, גרם. העיקר קוראים לעצמם דתיים. חסר? תגלך, תקנה ממקום נקי, לא ממקום ששדדו אנשים בכוח. לך, ריביות, כנסות, הריביות האלה זה איסורי דאורייתא, מה מותר לשדוד אנשים, לקחת להם 50% ריבית בשנה, לרצוח אותם, ועוד כנסות ועיקולים, ועורכי דין, ומה זה, ומה זה, מה זה הדברים האלה? זה התורה? אוי לבושה, אוי לכלימה, ואנשים שקוראים לעצמם רבנים ודרשנים, תובעים אנשים בערכאות אצל גויים, ותובע את ההוא, ותובע את ההוא, ותובע את ההיא, אסור לדרוך שם בכלל. אם לקחו אותך בכוח, משטרה, תובעים אותך, אין לך ברירה, מה אתה יכול לעשות? אבל אתה שתתבע שם מישהו? אנשים לא מבינים מה הם עושים לעצמם. בן אדם שתבע יהודי פעם אחת בבית משפט חילוני על כסף, בלי שילך לבית דין. אם הולך לבית דין והשני לא רוצה לבוא, שלוש הזמנות. קוראים לך לדין תורה, לא בא. עוד פעם, לא בא. הם יתנו לך רשות, אין ברירה, הוא לא בא. הוא לא מכבד את הסמכות של הדין תורה, קח אותו לבית משפט של גויים וחילונים, אין בעיה. אבל אם אתה לא שלחת לו הזמנה לדין תורה, וישר טבעת אותו בבית משפט, תל אביב, בת ים, חולון, לא יודע איפה, ברגע שעשית כזה דבר, אתה לא מצטרף למניין, אי אפשר לספור אותך כאחד מעשרה, אפילו שאתה שומר שבת. אי אפשר להכניס את הילדים שלך לישיבה, צריכים לזרוק אותך מהעיר, לא עושים איתך ביזנס, לא מדברים איתך, לא אומרים לך שלום יותר. אתה גמור, בעולם החרדי אתה אמור להיות גמור, רק היום המצב של הדור כל כך נורא, שהרוב האנשים אפילו לא מבינים שאחד שהם שומעים אותו הוא בכלל רוצח, שטובע אנשים בערכאות כל שבוע מישהו חדש ומוציא מהם כספים במרמה. שומעים? מנצל את חוקי המדינה, שזה חוקים של גויים, כדי להוציא מיהודים שומרי שבת כספים נגד התורה. הם לא צריכים לשלם את הכספים האלה מהתורה. הכל רמאות אחת גדולה, ובסוף הוא אומר, אני הצדיק וכולם רשעים. אוי לנו מיום הדין, אוי לבושה, אוי לכלימה. לא מצטרף למניין, יכול לתת דברי תורה אחד כזה בכלל? לא יכול, אי אפשר במניין, אדם עכשיו איזה חילוני מהקיבוץ עם עגיל וקוקו, וסנדלים ומכנס קצר, שהוא לא יודע הרבה, הוא לא למד בישיבות, הוא תינוק שנשבע, הוא משלים מניין. אדם ישן משלים מניין, והרשע הזה לא משלים מניין, כי הוא תובע בערכאות. שמעתם מה זה לתבוע בערכאות? יהיה רצון שאנחנו לא ניפול במלכודת הזאת. אני אומר לכם, זה יצר הרע. הרבה פעמים בן אדם באמת גנב לך, עשה לך עוול, אתה יודע, עכשיו אני אקח אותו לדין תורה, הוא עושה צחוק. הוא לא ישלם. שומעים? אבל אם תיקח אותו לבית משפט של חילונים, שלחו לו הוצאה לפועל, מיוחד בארץ, ששם גובים בכוח. פה רק גובים אם יש לך נדלן, עושים לך עיקולים וזה. אבל לא באים, לוקחים לך מטלטלים. לא דופקים פה בדלת, לוקחים לך את הספות, את השולחן, כמו שעושים בארץ הוצאה לפועל, כל הדברים האלה. רק יכולים להקל לך משהו שהוא רשום בממשלה, אולי גם מכוניות, אני לא יודע, אבל בתים כן, אדמות, בתים. הבנתם מה אני אומר? אבל המציאות רבותיי, אתה יכול לקחת כספים. תיקח כספים, אין שום בעיה. תאכל, תהנה, תקנה לך כל מיני ממתקים, אין שום בעיה. בגיהנום זה יעלה לך ביוקר מאוד.
כל פרוטה שהוצאת משומר שבת, אפילו מלא, לא משומר שבת, גם חילוני אסור לטבוע ברכאות. זה שהוא חילוני, הוא ייתן את הדין על זה שהוא מחלל שבת. זה לא אומר שמותר לך לטבוע אותו בבית משפט. ברגע שאתה תובע אותו בבית משפט חילוני, זאת אומרת אתה מכיר בהם כסמכות של משפט. והם הרי נגד התורה. הם חולקים על כל התורה כמעט. גם אם הבית משפט פסק בדיוק מה שההלכה, שולחן ערוך פוסק, גם כן אסור לקבל את הפסק. כן, זה הדין. קראו קצת, תלמדו. מזוזה אסור לשים שם, מזוזה. מקום שחייב מזוזה ולא שמים, כל שנייה זה עבירה. בית משפט חילוני אסור לשים מזוזה. אני אספר לכם סיפור ובזה נסיים. פעם בא לי איזה בחור עשיר אחד, שהוא מכר איזה ליקר שהביא מצרפת, מכר אותו פה באיזה שנה, שנתיים, והתעשר, קיבל 60 מיליון דולר, ונהיה עשיר מאוד, בן 32. קנה איזה וילה מפוארת ליד איפה שכל המפורסמים פה וזה, ומישהו הביא אותו לאיזה דרשה שלי, הוא שמע שעתיים דרשה, יש לו נשמה מיוחדת לעשיר הזה, הוא התחיל ככה לדמוע. מה, אני אף פעם לא הרגשתי ככה. בקיצור, הוא התעורר לחיים. התחיל לבוא לשיעורים, הזמנו אותו כמה שבתות, התחיל לחזור בתשובה. שומר שבת, הבאתי לו תפילין, טוב. יום אחד הוא אומר לי, בבית שלי אין מזוזות. אני לא הייתי דתי, לא? אמרתי לו, כמה משקופים יש שם? הוא אומר, הרבה, הרבה, אני לא יודע אפילו. בית שלוש קומות, ומגרש טניס, בריכה. לך עכשיו תספור כמה. אמרתי, טוב, אני אביא קופסה שלמה. הוא לא ידע לשים את זה במילא. ניסה, נשים לו שם. אני הגעתי לשם, אמרתי לו, אני ואתה חצי חצי נעשה. אני אגיד את הברכה, אתה תענה אמן, אל דבר שום דבר, אתה תיקח את כל הצד הזה, את כל הדלתות, הראיתי לו איך לשים, הכל. אנחנו שמים, הגענו לקומה העליונה. אני מגיע לחדר שינה שלו. עכשיו יש לי מזוזות ביד, ואת הדבק דו-כיווני, ואני, איך שהגעתי לחדר שינה שלו, ראיתי חדר שינה שהוא השקיע שם איזה 200 אלף דולר. תיק, מראות בתקרה, כל מיני עצים, עבודת יד, מיטה, משהו מיוחד. אמרתי, השם ירחם, זה לא חדר שינה, זה בית בושת. מיד הבנתי מה הולך שם. עכשיו אני מתלבט. אני אומר לעצמי, מותר בכלל לשים מזוזה בחדר כזה? שם השם פה והבן אדם הזה, הוא רק התחיל לחזור בתשובה. יש עשיר, מכוניות ספורט, אני יודע מה עושה, עבירות שם מי יודע מה עושה. האם אפשר לשים שם מזוזה? אני חושב, חושב, חושב. אני אומר לעצמי, עכשיו מה לה? עכשיו הוא, אסור לדבר הרי. הוא כבר גמר את החלק שלו. והוא מסתכל עליי, והוא מנסה להבין מה, למה אני עומד, קפאתי. הוא אומר לי, אני יודע על מה אתה חושב. הוא אומר לי, אתה חושב מה הולך פה בחדר, נכון? הוא אומר לי. אז אני נזכרתי שנכנסתי במטבח, היה גליל כזה של נייר שמנקים את הידיים. אמרתי לו, לך תביא את הבאונטי הזה. עטפתי את הקלף מבפנים כמה פעמים, דחסתי את זה בכוח בקופסה, סגרתי את זה עם דבק, שלפחות לא... לא יהיה מראה בין השם השם לכל העבירות שהבן אדם עושה שם. אסור לשים מזוזה במקום כזה, רבותה. אתם חושבים, זה צחוק? בחדר שינה שחיים שם זוג חרדי לפי ההלכה, שומרים מקווה, שומרים הכל, צריך שני כיסויים. לא כמו בחדרים רגילים. צריך פעמיים להקיף את הקלף מבפנים. ולא כדאי לשים שקופים, אלא קופסאות שהם לא שקופים. הרבה רוצים שקוף כי זה יפה. עדיף לא שקוף, שלא יראו את שם השם גלוי, שיהיה מכוסה. למה? באים אנשים ערומים, קיץ, בארץ, כולם ככה, לא עושים חשבון לצניעות, עומדת שם איזה פרוצה עם כל הגוף שלה חצי מילימטר משם השם, אוי לביזיון. זה ביזיון, עדיף שיהיה מכוסה. בקיצור, זה המציאות רבותיי, יש מקומות אפילו מזוזה אסור לשים שם. האם מותר לשים מזוזה עם אחת שהתחתנה עם גוי בבית? היא יהודיה, היא רוצה לשים מזוזה, והגוי מכבד. מותר? יש הרבה דברים שאני בעצמי לא ידעתי. עד שקראתי איזה שוט אחד מעניין, מגדולי הפוסקים,
קיבלתי אלם. לא שמים מזוזה בבית של אחת כזאת, ואפילו אם נולד לילד מהגוי שהוא יהודי לחלוטין, לא עושים לו ברית מילה. קונסים אותה. קונסים אותה. זה דינים, דברים שאני, אני אומר לך, אני בעצמי הופתעתי. הרבה לא יודעים את זה. קונסים אותה. היא אומרת, מה, יש לי ילד יהודי, בואו תעשו ברית מילה. לא, שיהיה בר מצווה, שהוא יבוא אלינו, נעשה לו ברית מילה. כן, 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 רבותיי. ולא רק זה גם. אם נולד לך תינוק בשבת, והברית שלו בשבת הבאה, וכל המשפחה שלך חילונים יבואו באוטו, דוחים את הברית ליום ראשון. מבטלים מצווה מדאורייתא, כדי שלא יבואו כל החילונים ויעשו חילול השם במכוניות בשבת. יבואו לבית הכנסת בשבת. או לבית. דוחים את זה ליום ראשון, זה הרב אלישיב. ענה תשובה על זה. מסתמה כן. ההיגיון הוא אותו היגיון. או שעושים את הברית מוקדם בבוקר, לפני שמגיעים כל המכוניות. זהו, נגמר כבר. כמובן, אתה לא רוצה להיכנס למריבות, משפחה, אתם יודעים איך זה, אנשים רגישים, מה, לא חיכית לנו וכו'. אבל רק, אז אני לא אומר לכם הלכות, אני רק אומר לכם מה כתוב בשאלות ותשובות. תבינו כבר לבד, תבינו כבר לבד כמה זה חמור, מה אתם חושבים, זה צחוק? אישה יש לה בן יהודי, ולא ימולו אותו, בגלל שהיא נשואה לגוי, והיא שוברת את כל הגדרים, וזה חילול השם כל רגע, משום כנס, קונסים אותה. מה זה? אם היא יודעת, היא תמצא מישהו על דעת עצמה, היא תעשה בסדר, מה? אבל לנדב לעזרה לא עוזרים לה אפילו. האם זה פעם אחת, היא לא נשואה, אבל פעם אחת, יש פעם מישהו יצא לה. עושים? עוד פעם, אלה שאלות קשות, וצריך עיון, וצריכים, יש הרבה פרטים בזה, אבל הנקודה, הבנתם מה אני אומר? לכן רבותיי, לעולם שלא תתבעו אדם בערכאות, לא של חילונים ולא של גויים. ועדיף לוותר על הכסף מאשר ללכת לשם. אפילו אם בית דין נתן לך רשות, שלוש פעמים קראו לו והוא לא בא, עדיף לא לדרוך שם. תשתדל לא לדרוך שם. מושב לצים גמור. עד שבעזרת השם יבוא משיח, ואז יהיה באמת צדק בארץ. כתוב, ציון במשפט תפדה ושווה בצדקה. לעולם לא ניפדה ולא יהיה לנו גאולה מושלמת עד שלא יושמדו כל מערכות בית המשפט שהם מגדפים ושונאים את התורה ואת השם. בגץ, מגץ, כל השונאי תורה האלה שהם מחליטים לתת למחבלים זכויות וכל הדברים האלה שהם עושים בארץ, זה מונע מאיתנו את הגאולה. כי העם לא מתמרד. העם שותק. הכניסו חייל שירה ברוצח ערבי, שהרג, בא להרוג. שחטו אותו במשך שנה, בלי סוף, קוראים לו פושע, זה... שומעים מה קורה פה? מה רואים מכאן? שחוקי התורה לא מעניינת אותם בכלל. התורה אומרת, בן אדם שבא לרצוח יהודים, הקם להורגך, השכם להרגו, אתה חייב להרוג אותו. אין כזה דבר לרחם על רוצחים, אין. אפילו רוצח יהודי. אבל להרוג אותך, אתה הורג אותו לפני שהוא הורג אותך. לא רק אתה, מישהו זר חייב להרוג אותו. אם מישהו רודף אחריך עם סכין, מישהו יורה בו, הורג אותו, פטור מן העונש. זה נקרא דין רודף. לא יודעים הלכות בסיסיות, כלום. השופטים האלה, בורים והמארצות. והם יקבעו עכשיו מה יהיה במדינה, ומה חוקי ומה לא. כל הזמן לוקחים אדמות של יהודים, נותנים לערבים. מה זה הולך פה? בגלל זה כתוב, ציון במשפט תיפדה. משפט אמיתי, לא משפט של ליצנים. אבל עד אז, נגזר עלינו כנראה להמשיך לסבול. שיבוא משיח, הוא ישים לזה סוף. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.